האייטם האחרון שלנו אולי הוא האייטם הכי מעניין, כי זה קשור להסברה הישראלית, ובשנה האחרונה נחשפנו בעיקר כמה ההסברה היא חשובה. איך עושים את זה במאה ה-21? אחד מהכלים הטכנולוגיים והאפקטיביים והמתקדמים שמשתתפים בקרב הזה של ההסברה, רותם בטכנולוגיית הבינה המלאכותית למען ההסברה הישראלית, בעיקר באמצעות הסרטת קטעי וידאו של משפיענים וידוענים ישראלים שמסבירים את הצד הישראלי בפני עשרות מיליוני עוקבים, צופים וגולשים בעשרות מדינות ברחבי העולם, וגם מה שהכי חשוב בשפות שלהם, לא באיזה מבטא עילג. שלום לאלכס קאפ, יועץ ומטמיע AI בעסקים ובחברות נדל"ן, המנכ"ל של פרופ AI. מה שלומך? אהלן, מעולה. בוא לפני שנתחיל לדבר, בוא נראה את נועה קירל. יאללה. יאללה, נתחיל לראות מה מדובר. Estoy luchando, muchos de ustedes también lo están. El 7 de octubre de 2023 fue uno de los días más mortales en Israel. Más de 1.200 israelíes fueron asesinados, 2.700 resultaron heridos y más de 200 rehenes fueron sacados de sus hogares y llevados a Gaza. He visto imágenes, videos... כן, וזה הקול של נועה קירל. וזה הקול שלה, זה בעצם שכפול של הקול שלה, אבטר, בנינו את האבטר שלה, שכפול קול, וכל משפיען בעצם דיבר בשפה... היא כאילו מדברת בספרדית, אבל רק למי שלא מבין מה זה AI, היא לא באמת מדברת ספרדית. נכון. דגמתם את הכל? נראה לי דווקא היא יודעת ספרדית. יכול להיות. במקרה, כן? במקרה, אבל לא ברמה כזאת של לתת נאום הסברה. נכון. כן. אבל זה היה באמת, זה היה פרויקט מטורף, כי הבנו שהיינו צריכים להעלות את הרמה של ההסברה במדינה, ואיך שהתחילה המלחמה, אנחנו חשבנו איך בעצם אנחנו תורמים למסע ההסברה הזה. ואז פניתי ליוסוף חדד, הוא היה בין הראשונים. כן. אמרתי לו, תקשיב, יש אפשרות לעשות אותך בספרדית וצרפתית, בוא ננסה. הוא אמר, יאללה. ואז ניסינו את זה. ואז לקחנו עוד כמה משפיענים. וזה היה באז מטורף. אני יכול לספר על אורי גלר, עשינו אותו ביפנית. אורי גלר ביפנית? ביפנית. הוא יכול לעשות את זה לבד, הוא לוקח כפית, והוא כופף ויוצא ליפנית. ויומיים אחרי זה כתבו עליו בעיתונים ביפן. והיפנים חשבו שהוא דיבר יפנית, או שהבינו שזה... לא, הם חשבו שהוא מדבר יפנית. עד כדי כך, זה נראה כל כך אמיתי. כן, גם פה נועה נראית אמיתית. נכון, וזה באמת פרץ, והם דיברו על ה-7 לאוקטובר, הם סיפרו את מה שקרה שם, וזה הגיע לתודעה של מלא אנשים ברחבי העולם. מי עוד השתתף בקמפיינים האלה? היה את אורי גלר, יוסוף חדד, נועה קירל, יאיר לפיד, אקי אבני. באיזה שפה דיבר אקי? כי הוא חבר. בערבית. אקי דיבר בערבית? אקי דיבר בערבית שוטפת. בוא נראה עוד קטע, לא יודע זה אקי, אבל תכף נראה מי עכשיו יופיע לנו. イスラエル教授は全体のセクターの活動が減少していることを強いられており、多くのビジネスが存在する不確実性や戦争の課題において運営に苦労しています。しかしビジネスを持つ家族について話すと、小さなビジネスから大きなビジネスに成長した場合、その複雑さはさらに前に話したように私は以前ロシェルでした。子供の頃、私はラマとアーシュコ、ルにあるナイマンのカフェに作っていたことを覚えています。今では完全にはレディのエリアになって。טוב, עכשיו אני מבין שאני מדבר יפנית, אני מדבר יפנית, לא שמע, זה שתחיק אותי גם שלמטה היה כתוב, סבא מחר מאפים עוד לפני 60 שנה, ואז אתה רואה אותי מדבר יפנית. עכשיו זה מדהים, זה הקול שלי באמת. אז תחשוב מבחינה עסקית, מה זה יכול לעשות לעסקים שרוצים להגיע לשוק הבינלאומי, אוקיי? בכל שפה, הם פשוט היום לוקחים את ה-AI, והיום זה נגיש לכולם, והם עושים את עצמם, את המוצרים שיש להם, בכל שפה. אני יודע שעשיתם את זה לכוונות טובות, וזה גם נראה טוב ומשרת את המדינה. אתה לא פוחד בתור אחד שיוצר AI מהונאות בתחום הזה? כי תשמע, אני כבר לא יודע. כשפונים אליי, אתה יודע, לפעמים אני לא מבדיל, פעמים אומרים בוט. היום הבוט, אני מוצא את עצמי לדבר עם ה-Chat GPT, וזה נשמע לי שזה בן אדם אמיתי עומד מאחורי זה. אתה יודע, תמיד אומרים, טכנולוגיה זה דבר טוב, אבל היא גם יכולה מאוד להזיק. נכון. אז נגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה. היום אסור להאמין לשום דבר שאתה רואה ושומע, כי ה-AI כבר נוגע בזה. ואנחנו רואים על כל מיני הונאות של כביכול מתקשרים מהבנק, ואני יכול לשכפל את הקול שלך היום בשניות. אוקיי? לשים את זה בפייסבוק. אבל למשל הבנק, היום שאני מתקשר לבנק, הם מבקשים ממני זיהוי קולי. נכון, אבל אם עושים את זה לאנשים מבוגרים, ועושים את זה כבר היום,
אז הם לא יודעים באמת מה צריך לעשות, מה הפרוצדורה בעצם. ומבחינת הונאות, גם בקמפיינים פוליטיים, היום אתה לא יכול להבדיל איפה אמת ואיפה שקר. לכן זה מאוד מאוד מסוכן. נכון, אז יש פה את הסיכון, ויש פה בעצם את הסיכוי. אז הסיכוי הוא באמת מטורף. אני רואה את זה הרבה פעמים, את ה-AI הזה, ואני אומר, זה פאן. פאן, אנחנו עושים שירים ב-AI, סימונות ב-AI, סרטונים ב-AI, מדברים עם ChatGPT, אחרי זה הולך לעולמות העסקיים, אתה הלכת עם זה לעולמות ההסברתיים, לאן זה עוד הולך? זאת אומרת, איפה, אתה יודע, אתה רואה, אתה מנסה להפעיל את הדמיון, ואתה אומר, איפה הלימיט, איפה הגבול? לאן זה, מה עוד יקרה? אז דיברתם לפני זה על תחום הנדל"ן. אני היום עושה מהפכה, הרי מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם היום לוקחים את תחום ה-AI ומביאים אותו לתחום הנדל"ן. מה זה בעצם לתחום הנדל"ן? אנחנו עושים מהפכה בזה שאנחנו משלבים את כל העבודה עם הלקוחות, עבודה עם הלידים, מחירות באמצעות AI. זה משנה פלאים את התהליכים שאנשים עוברים בתחום הזה. לקחת תחום שהוא בכלל לא טכנולוגי, ולהטמיע שם AI, זה מה שעושה את המהפכה. איך מטמיעים AI בנדל"ן? יש קמפיין של פרויקט חדש, אוקיי? 80% מהלידים, ואנחנו עשינו גם סטטיסטיקה בכמה חברות נדל"ן, 80% מהלידים שנכנסים הם לא רלוונטיים. עכשיו, אנשי מחירות צריכים להתקשר לאותם אנשים, צריכים להתכתב איתם, להשקיע בזה זמן, שזה בעצם גם כסף, ופה נכנס ה-AI. ה-AI מקבל את הלידים, או שהוא מדבר איתם, או שהוא מתכתב איתם. הבן אדם בצד השני לא יודע שזה AI? היום כבר אנחנו מגיעים כמעט לאותה יכולת שהוא לא מבין את זה, ואז בעצם הסינון מתבצע באמצעות AI, כל המידע הזה עובר ל-CRM, האיש מחירות הוא יודע על מה הייתה השיחה, ואז מי שבאמת מתעניין, אז האיש מחירות מקבל את הליד ממש חם. אז בסוף יש איש מחירות. בסוף כן. אי אפשר להחליף אותו. בסוף כן. או הרגעת אותי לפחות בזה. בסוף כן. אבל זה אחד מהתחומים שעכשיו מתחיל לעבור מהפכה. וואו. אתה יודע, בדברים האלה השמיים הם הגבול, ברגע שיש לך את היכולות האלה. טוב, תודה רבה לך. תודה לך. תמשיך לעשות פלאים עם AI. אמן. תודה. בזאת אנחנו מסיימים. מקווה שנהנתם ולמדתם דברים חדשים. אנחנו ניפגש בעזרת השם מחר. שיהיה לכם לילה טוב. ביי ביי.